יאללה, אז נתחיל. אני בינתיים, אני אראה להם קצת נופים. סבבה. אני רגע אבדוק עם ידי אם הוא קיבל את זה. גלת עליהם. עד הייתי שם? פעתי, אז אני אסתה. לא יודע. הוא אמר שסבבה. אתה רוצה שאני אביא להם בינתיים אוכל? לזה הם צריכות... שלום לכולם, עוד רגע נתחיל. אספר לכם איפה אנחנו נמצאים. עוד שנייה, בינתיים תיהנו מהנופים של השומרון. כאן כל העיזים כבשים. אנחנו נמצאים בלב השומרון. יופי, אז הנה נתחיל. ערב טוב לכולם. אנחנו נמצאים כרגע בלב השומרון. אתם יכולים לראות מאחוריי יישוב יהודי שנקרא חוות יאיר, כאן מאחוריי. פה יש חווה חקלאית שהוקמה כדי לשמור על השטח. עכשיו, קצת שתבינו איפה אנחנו נמצאים, קרוב מאוד לאריאל, בלב השומרון. כאן מעלינו זה אזור תעשייה ויישוב ברקן, וכאן הבתים האלה שאתם רואים, אלה בתים, הנה אני אעשה לכם זום, בתים של כפר ערבי שממנו יצאו שני רוצחים לפני, כמה זה היה, חודש, חודשיים, שרצחו את המאבטח בכניסה לעיר אריאל. הם יצאו מהכפר הזה. הכפר הזה מנסה להשתלט פה על כל האזור. כאן ממול, אתם רואים מהאצבע שלי פה, בית. הבית הזה נמצא רחוק מאוד מהכפר, אבל הם מטפסים פה על הגבעה הקרובה, ממש דתי קילומטר שניים מאיתנו, ומנסים להשתלט על כל הרכס הזה. אתם רואים את כל הרכס? אני אסמן לכם כל הרכס הזה. מנסים להשתלט עליו ובעצם להגיע קרוב מאוד ליישוב היהודי הזה. יישוב של חבר'ה באמת טובים, אין להם פה גדר ביטחון כי הם יוצאים לשטח ושומרים עליו בשביל כולנו. והחוות האלה, החווה שהוקמה כאן בעצם נועדה להגן על המרחב הזה, אסטרטגי מאוד, למנוע התחברות של הכפרים הערביים ולשמור על כל המרחב. כאן מתחתנו בהמשך זה נחל קנה, אחד הנחלים הכי יפים בארץ, שגם הוא בסכנת השתלטות, ואת כל מה שאני מספר לכם עכשיו זה קורה לצערנו בלי הרבה תגובה של מדינת ישראל, בטח לא של המינהל האזרחי וכל הגופים האלה, ולכן חוות פה מאוד חשובות. חגי, תוכל להסביר לנו בשתי מילים שוב על איפה אנחנו נמצאים? חגי פה אחד המתנדבים, גם בן כמה אתה? ספר להם. 16 בלבד, וכבר מוציא פה את המראה למטה בין הכפרים, כמו גדול. קצת הסבר קצר. כאן יש חוות יאיר. ממולנו הבתים כאן של הערבים, הכפר קראות בני חסן. כאן למעלה. אחד הכפרים הכי עוינים פה באזור. שיש בו גם חמאס ונשקים והכל. כן, הפיגוע שנרצח בו המאבטח באריאל לפני מספר חודשים יצא מהכפר הזה. כן. וחזר לכפר הזה. מעבר לכפר יש את היישובים היהודים ברקן וקריית נטפים. ובצד השני שאנחנו לא רואים יש את הכפר דיריסטיה שהער פה מסתיר לנו. המטרה בעצם של שני הכפרים הללו זה להתחבר, וקראוות בני חסן ממשיך עם בידיה ומסחה ומגיע עד לגדר של אלקנה. ובצד השני, דיריסטיה מתחבר עם זיתא וג'מעין, אסירה אל-קבליה, ומגיע עד בקעת הירדן. המטרה שלהם זה בעצם לנתק את ברקן, גוש ברקן, ומה שנקרא גוש קנה, וליצור רצף ערבי טריטוריאלי מהים לירדן. הם עובדים תוכניות מאוד מאוד מסודרות, זה לא... תוכניות מאוד סגורות, מגרשים על כל מדוד לפי המטר. יודעים איפה כל עץ ואיפה כל בית נשתל, מתי, והכל מתוקצב מהאיחוד האירופי ולא חסרים להם מימונים.
המטרה שלהם היא בעצם להשתלט פה על העמק שהוא נקודה אסטרטגית שכרגע קוטעת את הרצף הטריטוריאלי הערבי הזה. המטרה שלנו כחווה זה לראות באזור של העמק את הצון שלנו ולא לא, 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 לא לאפשר להם בעצם לבנות בתים נוספים שיחברו את שני הכפרים הללו. כל העמק הזה, אם אתם חסידים של הסכמי אוסלו, נמצא בשטח C, אדמות מדינה, אדמות של מדינת ישראל שהיא הפקירה. אדמות מדינה, אדמות ממש. אדמות מדינה, כן. מדהים. והרבה מהבתים, גם הבית פה בסיאגום, וגם מהבתים פה הקרובים יחסית, בנויים בשטחי C, ובונים ללא הרף, ללא הפסקה. מעבר לסי גובה של הגבעה פה, כבר קמים להם עתת עשרות בתים, עם יציקות בטון ובאגרים שעובדים בלי הפסקה. המטרה של החווה היא בעצם למנוע את כל ההשתלטות הזאת ולהגן על המרחב ולקטוע את הרצף הערבי הטריטוריאלי הזה שיסכן את כל היישובים, כל תושבי היישובים פה מסביב ובסופו של דבר גם את תושבי מדינת ישראל. מדהים. והרבה פעמים לא מרגישים את זה, אבל ככל שזה יתקרב פה נגיד לבתים האלה, אז הדור הבא פה ירגיש את זה טוב מאוד, כשאם החווה הזאת לא הייתה פה, מרדו למטה וטפסו להם על הבתים. זה לא רחוק כל כך, זה עניין של קילומטר שניים. מדהים. ואתה עוזר להוציא את המירה, נכון? עכשיו חזרת עם מירה? כן, עוזר במה שצריך. הולך להאכיל את איפה האדלי? חזרתי מלהאכיל את זה. להאכיל, לתת להם מים? מצוין, נשחרר אותך להמשיך. אני אראה לכם קצת. תודה, חגי. אני אראה לכם עוד קצת האזור פה, רק שתבינו. החווה פה כרגע צריכה עזרה בתרומות. כדי לנטוע פה עצים ולגדר שטחים. תראו את כל השטחים העצומים האלה. אגיד לך את האמת, אין אף אחד היום שמגן על האדמות האלה, חוץ מהחוות האלה. יש פה אנשים, פגשנו אותו, הוא גם לא הבעל החווה, אחראי. לא רצה לדבר ישירות, הוא גם צנוע וגם יש לו מגבלות כאלה ואחרות, שהוא לא יכול לעשות את זה, אבל בן אדם פשוט עם ילדים וחיים בתוך מסעית, גרים, ישנים בתוך מסעית, וחיים פה כדי לשמור על השטח. ממש, כל השטח הזה שאתם רואים, הגורם היחיד שכרגע מגן עליו ומציל אותו, זה החווה הזאת שנמצאת פה מולי. אז בזמן שאנחנו, גם אני, ישנים בבית מסודר ונעים ומוזג, הם ישנים בתוך מסעית, אתם יכולים לראות את זה. הם סיפרו שאח שלו, של בעל החווה, ישן פה באוטו, באוטו סוברו ישן, וזה מה שהם עושים. אז אם באמת אתם רוצים לעזור להם, אתם מכירים את אם תרצו, אתם יודעים שזה בדוק, ושבדקנו ושראינו וחקרנו את הנושא, תתרמו, תעזרו להם, כי אם אנחנו נצליח לגייס את התרומות האלה, אנחנו נוכל להביא להם תרומות של עצים. הם לא ביקשו כלום לעצמם, הם לא צריכים כסף ולא אוכל ולא בגדים ולא כלום, הם מסתדרים. הם רוצים עוד עזרה כדי לשמור פה על האדמות. התכנון שלהם זה לעשות פה מטעים של עצי לימון, ובעתיד למכור אותם, להשתמש בהם כדי להגדיל את ההכנסות לפעילות של החווה, כדי שהיא תגדל. הם רוצים להביא לפה רכבי סיור בעתיד, אבל אנחנו רוצים מכם באמת העזרה כדי לעשות פה נטיעות בארץ, כמו פעם שעשו יערות פה, וקקל וכל הדברים האלה שהם קצת שכחו מהסוגיות החשובות האלה, והשטח הזה מופקר כמו שאתם רואים, השתלטויות מכל כיוון. אנחנו רוצים לעשות את זה במקום מי שעשה את זה בעבר, ולכן אנחנו צריכים את העזרה הזאת לעזור לחווה הנפלאה הזאת באמת. אז הנה אתם יכולים לראות, מרכז השומרון, אזור מאוד מאוד אסטרטגי, ואם לא אנחנו נעשה את זה, אף אחד לא יעשה. אז באמת תשקלו את זה. אני אומר לכם גם בתור מי שגר בשומרון ומכיר ורואה את כל המקומות האלה, לפגוש את האנשים האלה שבסוף יושבים באדמות המופקרות האלה, אני מזכיר לכם, זה אדמות מדינה. זה אדמות מדינה שמדינת ישראל, שהיא פשוט לא מסוגלת לשמור עליהם, או לא מעניין אותה, או לא רוצה, ומינהל אזרחי שלא עושה כלום, וכל הגורמים האלה פשוט הפקירו את השטח לגמרי, וכל מה שנשאר לנו זה לעזור כאזרחים, כי בלי מעורבות שלנו אנחנו יכולים עד מחר להתלונן. בלי שהאזרחים ייתנו גב לחוות האלה, לכל האנשים האלה שכאן מאחוריי,
אז אין לנו מה להתלונן. אם אנחנו לא עזרנו להם ולא תמכנו בהם, אז באמת גם אנחנו היינו חלק מההפקרות הזאת. ובואו לא נספר לבנים ולנכדים שלנו שלא עשינו שום דבר כשההפקרות הזאת קרתה. אז כל השטח כאן מאחוריי, זה תלוי בנו כמה ממנו יישאר בידי עם ישראל בדור הבא. ממש ככה. אז זאת החווה בחוות יאיר, ובאמת תנסו לתמוך כמה שאפשר, כמובן תשתפו את הלייב הזה שיגיע לעוד אנשים, ואנחנו נמשיך לעשות סיורים פה בחוות באזור ולהציע לכם לעזור. אז באמת תעזרו כמה שאפשר. זהו, ערב טוב לכולם, אנחנו נעדכן אתכם על עוד פעילויות, וגם כשנגיע לכאן לנטיות אתם תראו את זה גם כן. ביי בינתיים.